דהיינו שהאדם מוכרח להבין בשלמות בשלמות את האינטרס שלו, ובכלל זה להבין מה האינטרס שלו ולמה באמת האינטרס שלו קיים, שזה תמיד בגלל הטיפשות. היית קורא שאתה תשובה בסוגריים, כאילו אתה רוצה לדעת למה יש לך אינטרס, זה בגלל הטיפשות. עכשיו תחפש, ואם תגיע לתשובה שהיא לא בגלל הטיפשות, כאילו עכשיו תחפש למה יש לך אינטרס, אבל אני מגלה לך בסוד שאם תגיע לתשובה שהיא חכמה, סימן שעוד לא מצאת על התשובה, כי בסוף אתה צריך לגלות שהאינטרס שלך הוא בגלל טיפשות. כי אינטרס זה רק בגלל טיפשות, כי אתה לא יודע שזה אחד, כי אתה טיפש, אתה לא יודע שזה אחד, אתה צריך אינטרס. כאילו זה כמו, יש פה כמה פעמים בספר שאני שאומר לבן אדם, תחפש איזו שאלה, ואני כותב לו בסוגריים את התשובה. זה כאילו אומר לו, תחפש עד שתמצא שזו התשובה. כאילו תחפש, אבל תדע לך שזו התשובה שאתה צריך למצוא בסוף. אם נמצא תשובה אחרת, אז לא חיפשת נכון. וכיצד? כיצד בדיוק האינטרס שלו משפיע על תהליך דור האמת שלו, ועל האדם לראות את התמונה מלאה לגבי האינטרס שלו. עד שהוא ידע, עד שהוא יהיה מודע באופן מוחלט לאינטרס שלו. שבהקבלה זה בעצם אומר, תבין את השיגעון של עצמך, תבין את השקל של עצמך, תבין את הרצון שלך, תבין את הנפרדות שלך. מה זה אומר, תבין, תראה את התמונה המלאה לגבי האינטרס? הכוונה, תראה את התמונה המלאה לגבי הרצון. מה זה אינטרס? אינטרס, רצון. תראה את התמונה המלאה לגבי הרצון שלך, תבין מה אתה רוצה, למה אתה רוצה. ואם תבין מה אתה רוצה, למה אתה רוצה, אז כמובן, טוב לך עם מה שאתה רוצה.